בונה עוד די הגזמת. לא באמת. לראות אותנו שיגעת שמול. לקרוא לנו שמואל גרח. יואו! יש את אותו חיוך בכל תמונה, בסיפורי תקציב כמו בכל שנה. מורה חונה קום בחניה, והשמינית צועקות לה, לא היחידנו בחיית תביני. חייבתי נוספתי כדאי שתפסיקי, כל פעם שואלים אותי מאיזה אולפנה, הם אומרים עמית אני אומרת לאהבה. זה ברור שהיא מלאהבה. ואני עוד מחכה קה לסנדוויצ'ים שלה יאללה לה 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 לה. לא משנה גם עם שלג גם שרק גם בקיץ גם בסבר יעופר. תנסו להבין את הקשר, מה יש לך ברקול החדר, ואם חתולות היו כסף זה היה ראש של מלך, אבל אין תקציב גם לא לגדר. וגם הבטחתם פיס או לפחות ריבונות, אבל בינתיים שוקלו את הגב עם פלסטיק יושבים על כיסאות. יש לה את אותו חיוך בכל תמונה, וסיפורי תקציב כמו בכל שנה. שישית הצעות להנהלה, והשמינית צועקות לה, לא היחידנו בחיית תביני. זיינו כתבי המיקרוגן שלנו תפנימי, כל פעם שואלים אותי מאיזה אופנה, הם אומרים עמית אני אומרת לאהבה. זה ברור שהיא מלאהבה. חמשושיות יקרות, אם תצאו לכם מהכיתות, אל תפחדו, זה השביעית, אין יערה גיסה מתלהבות. אז אולפניסטית יקרה, תראי לזה בשמינית, עכשיו עושות כאן בלאגן. בלאגן. אז תלכי את היומות ותרשמי את התאריך, כי בדלת אדר זה כאן. זה כאן. ולא אכפת לי מה כולם אומרים, כי כבר חפרנו עם מלא שלטים, ובכולם אותה אמירה, דלת אדר אך יש לה את אותו חיוך בכל תמונה, סיפורי תקציב כמו בכל שנה. מורה חונה קום בחניה, והשמינית צועקות לשם. יש לה את אותו חיוך בכל תמונה, סיפורי תקציב כמו בכל שנה. מורה חונה קום בחניה, והשמינית צועקות לשם. כולם קוראים כרטיס להחלאה, בואי תהיי היחידה שלא קונה כרטיס להחלאה, וכולם צועקות לה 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 לה. קראת השער שמינית ליגה. גם אריה עופר בא.